אקו, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום זה יום חמישי, רגע לפני שבת קודש, ימים סוערים בעם ישראל, ימים של הרבה סימני שאלה לאן הולכים מכאן, ימים שלא ברורים, במיוחד באקו, העיר שעברה פה לינצ'ים, פוגרומים, עברה פה משחטה רצינית, עיר שהיא פשוט, אני כאב לי לשמוע מאוד את מה העיר הזו עברה כאן, עוברת. אני רוצה להגיד לכם ש זה לא פשוט מה שכל עם ישראל עובר. בין באקו, בין בערים מעורבות אחרים, או בין בכלל בערים שהם לא מעורבים. אנחנו פשוט היום הגענו לאיזשהו נקודה שבקלות אפשר לאבד את היהדות. בשנייה אחת אפשר לאבד את הזהות היהודית. ודווקא אני בתקופה הזאת טוען שדווקא התקופה הזו היא תקופה של כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. ואת השיעור הזה שדרשתי בטבריה, אני לא חוזר עליו היום, מי שרוצה לראות את השיעור הזה שדרשתי בטבריה יכול לראות בערוצים שלנו. פה אני רוצה לדרוש דרשה שהיא דווקא על להרבות ולפרוץ תורה, דווקא אחרי שמענים אותנו, דווקא אחרי שמראים לנו, אחרי שאנחנו מסתכלים בעצמנו, או זה מה שמוכרים לנו במסכים שבביתנו, דווקא כאן אני רוצה שנענה איבר אחד. וכך אומר הזוהר הקדוש, שכל מי שמענה את עיניו וסוגר עיניו בעולם הזה, ודאי שיראה עולם הבא. אומר הזוהר הקדוש, ארבעה אנשים נחשבים בגמרא מתים. חייהם כמתים, אחד זה עיוור. אומרת הגמרא, אבל בעולם הזה הוא מת. אומרת הגמרא, מה הסיבה שהוא מת? הוא מרגיש לבד בעולם הזה. אבל ודאי שהעיוורון שלו היא זכות לעולם הבא. אומר ותמה אני, יש לי תימה גדולה, על אנשים שיש להם עיניים. ויכולים לראות בעולם הזה, אבל מפסידים את הרגע לעולם הבא. היום הייתי באיזשהו ראיון אצל צופית גרנט. יש לה תוכנית מסוימת שהיא עושה אותו, את התוכנית, והתוכנית תעלה כנראה אחרי החגים. והיא ביקשה ככה להיפגש איתי לאיזה 45 דקות שעה, ובאמת הייתה שיחה מאוד טובה. מכל מלמדה השכלתי ולמדתי ממנה כמה דברים, כי זקן טוב מנבי. מה שאדם עובר על הבשר שלו, זה הרבה יותר מאדם צעיר שאומר לך, אני רואה קדימה מה אתה יכול לעבור. הנביאים ניברו, אבל הזקנים כבר חוו. המשנה באבות אומרת, משה העביר תורה ליהושע, ויהושע למי מעביר? לזקנים. אחרי הזקנים באים הנביאים. קודם כל זקן. זה הסדר במשנה. והיא היום אמרה לי דבר שאני לקחתי את זה לחיים שלי. באמת אישה מאוד יקרה. והיא אמרה לי, הרב רוצה להגיד לך שדיברנו על עיוורים שלא רואים. והיא אמרה לי, דע לך שהם האנשים הכי מאושרים. הם האנשים הכי הכי נאמנים, הם האנשים הכי הכי מסופקים, למרות שהם בחושך, הם רואים את האור בחיים. אתה יודע, זה עמדתי מולה ואמרתי לה, את כיוונת לדברי רבותינו. אני אמרתי לה הרי שאדם נגרר אחרי העיניים שלו. עיניים רואות, לב חומד. אין דבר כזה שאני ארצה משהו אם לא ראיתי אותו לפני.
אין דבר כזה שאני אחשוק במשהו אם לא ראיתי אותו לפני. אין דבר כזה שלא יהיה לי התאבות, מלשון מתאווה, אם לא צפיתי בו לפני. והיא אמרה שהיא מכירה אנשים עיוורים שבעיניים לא רואים, אבל כל המחשבה שלהם היא תארה. כל מהות החיים שלהם היא נקייה. ואמרתי לה שזה בעצם מה שאומרת הגמרא. הגמרא אומרת שכל קלקול האדם זה בא מהעיניים, מהמבטים והראייה שהוא רואה. כל הרצונות, החשקים, היצר הרע, הבגידות, רוב הדברים האלה באים מהמראות האסורים. ואני היום, תודה צדיק שלי, ואני היום בא אליכם פה לשיעור ראשון על ראייה, שיעור שני בקריאת אתא על שמיעה, ואני רוצה להגיד לכם שכואב לי על העיוורים, אבל לא פחות כואב לי על אלה שרואים והולכים עיוורים בחיים. על העיוורים כואב לי, הם לא רואים, הם בעולם חשוך, מבודד, חיים שלהם זה לא חיים. אבל לא פחות כואב לי על אלה שיש להם עיניים והם רואים, והם פשוט רואים כל מה שהם רוצים. כי ראייה מרובה או ראייה אסורה מביאה אותך לאיסור בחיים. קחו אדם עיוור. הוא לא אדם בוגד. הוא לא יודע איך נראית אשתו, אבל החברות שבהם, הנאמנות שבהם, מספקת אותם לשארית חייהם. קחו אדם שהוא עיוור. הוא לא אומר לך פתאום, בא לי להחליף את הרכב, ההוא יותר יפה. הוא מסופק במה שיש לו, כי מספיק שלוקחים אותו לאן שהוא צריך להגיע בחיים שלו. קחו אדם עיוור. הוא לא צריך שתקנה לו דברים יפים. הוא רוחני. הוא הכל אצלו נפשי. הוא הכל אצלו פנימי. הוא לא צריך את החומר. הוא אדם מסופק. הוא לעולם לא יגיד לאשתו, את יותר לא יפה בעיניי. הוא לעולם לא יגיד לאשתו, ראיתי יפה ממך. הוא לעולם לא יסתכל על החומר, כי החומר לא קיים אצלו. ומפה אתה לומד שאם עיוור לא בוגד, עיוור לא נועף, עיוור לא מלוכלך, עיוור לא גונב, עיוור לא נוגע במה שלא שייך לו, עיוור הוא טהור, עיוור הוא נקי, עיוור הוא נאמן. אז אתה אומר, טוב, ריבונו של עולם, לנו יש עיניים לראות. אולי נעבר אותם ממראות אסורות כדי ש... אולי ננצל את המתנה של עיוור אין. עיוור רואה שחור, אנחנו בצבע. עיוור לא רואה, אנחנו כן. אבל אולי הגיע הזמן שנראה רק ונתבונן בדברים שהם מותרים לנו. כי עיוור לא מגיע למקומות שאנחנו עם עיניים פתוחות הגענו. אני נפגש עם אנשים. אני נפגש עם זוגות. יש בחור ש... פנה אלינו ממש טרי, מה שהיה לפני יומיים זה כבר ישן. אשתו הולכת עם הבוס. פסקן בוכה לאברהם בטלפון. קשה לשמוע את זה. אתם יודעים מאיפה זה מגיע? ראייה ושמיעה. היא ראתה משהו אחר. היא שמעה משהו שונה. וזה הגביר את היצר אצל האדם. כי לפתח חטאת רובץ. הפתחים שיש בגוף מביאים אותנו לחטאים שעליהם אחר כך מקבלים מכות, מרביצים. האוזניים שומעות, העיניים מראות, והאיברים האחרים שפתוחים פועלים לפי השמיעה והראייה של החיים. אתה אומר, טוב, עיוור, אנחנו כולם יודעים שעיוור זה אדם טהור. עיוור זה אדם נקי. עיוור זה אדם שלא פוגם. עיוור זה אדם שמסתפק במה שיש לו. בתכלס הוא אדם הכי מאושר בחיים. יש לו רק רצון אחד לראות. ולפעמים המראות גורמות לנו
להיות עיוורים ועיוורות. כמה הכל הפוך בחיים. מפה אתה למד שדווקא החוסר הוא היתרון. דווקא שאתה סוגר את העיניים, אתה נהיה מלך על, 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 על כולך, על, על כל מי שאתה. גבר שלא פותח עיניים על אישה אחרת, גבר שלא מסתכל באישה אחרת, אז אולי העולם יצחק עליו. זה פה טליבן, איראן, מיושן, כמו סבא, רבא, אבא, בבא, סבא, בבא, למה? יכול להיות שהוא נקרא גבר ישן מיושן, יכול להיות. אבל אני רוצה להגיד לכם שגבר שלא מסתכל על אחרות, ב-100% יהיה שבע מאשתו עד אחרית הימים לנצח נצחים. למה? הוא לא יגיד לך, זאת יפה מאשתי, זאת נראית שונה מאשתי, זאת יש לה אחר משל אשתי, אשתי כזו, וזה, למה? מסופק. מאיפה מתחיל סיפוקו של האדם? מהעיוורון של האדם. אז יש לך עיניים, רק מה שאסור, אל תראה. כי אם תראה את מה שאסור, בסוף אתה תהיה אסור, אתה תהיה אזוק ליצר, הוא יעזוק אותך, הוא יכבול אותך, הוא יכבוש, הוא יגמור אותך. שמח באשת נעוריך, אני לא מדבר על אלה שסובלים בבית עם האישה, אני מכיר אנשים סובלים עם האישה שלהם. היום דיברתי עם, באמת, באמת, אישה באמת, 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 באמת מיוחדת. והיא אומרת לי, הרב, דע לך שלא כל הגירושים זה בגידות, אני מכירה מיליון אנשים שהתגרשו לה בגלל, אמרתי לה, אני מסכים איתך ב-100%. אמרתי לה, שלא מסתדרים גבר ואישה, ואין התאמה, ואין שמחה, ואין נתינה, ואין אהדה, ואין חברות, ואין זוגיות, אני מסכים איתך, זה לא מחזיק מעמד. אמרתי לה, אבל בדור שלנו יש גם וגם. ועל הזוגיות, ועל הנתינה, והתאמה, זה צריך ללמוד, לעבוד, ללכת לעבוד על זה. זה מידות שקונים אותם. אמרתי לה, דעת מה כואב לי? על אלה שמסתדרים. על אלה שכיף להם ביחד בחיים. על אלה שביחד הם מאושרים. איזה זוג יונים. אתה רואה אותם ואתה אומר, לקנא שיש דבר כזה. חברים ביחד, אוכלים ביחד, שותים ביחד. הוא טס לאיזה מקום, הוא רק מגיע לשדה התעופה, הוא מתחרט שהוא לא איתם. הוא אומר, אין, אני מכיר, יש לי בחור מחולון, התחתן עכשיו פעם שנייה. הוא אומר לי, הרב, אני נשבע לך. איזה, אני אוהב אותו, אהבת נפש, אני לא... הוא אומר לי, הרב, דע לך, אני לא חי בלעדיה. כל החברים שלי באים לבד, אני אומר להם, אני בא בתנאי שאיתי. הוא אומר, זה לא יום יומיים, שבוע, שבועיים, שנה, שנתיים. זה לא לפני החתונה, זה כבר שנים אחרי החתונה. אני פשוט לא יכול בלעדיה. עכשיו, אתה רואה אחד כזה ואחד כזה, אתה אומר לך, בואי נה, לקנה. זה מה שאמרתי להיום. אני מדבר על מי אני מדבר? על זוגות כאלה. מה יכול לגרום להם להיפרד? מה יכול לגרום להם להיקרה? מה יכול לגרום להם שזה ייגמר? העיניים. פתאום יבוא לו איזה מישהי, פתאום יהיה לו איזה קצת משהו, פתאום קצת רמה, ופתאום קצת ככה, ופתאום קצת זה, וטיפה ירד, ופתאום בא לו איזה אחד, ומאמי, וחמודי, ופושפושוני, וקושקושוני, ומומלוני, ונגמר לו הניסואוני. למה? עיניים רואות לב חומד. נשים, אתם מסכימות עם זה? זה לא נכון? השתבח שמו לעד, סוף סוף אתם מסכימות איתי, נשים. מה אני אעשה, אני זה... אבל זה נכון. אני לא מדבר על לא מסתדרים, והוא מרביץ לה, והיא מסכנה, היא מחפשת... אתם יודעים כמה בנות באות אליי מסכנות, נשים מוכות? אני אמרתי היום לצופית ברעיון, אמרתי לה, תקשיבי, אישה שעוברת אלימות, אישה שעוברת סבל ואיסורים, אין מצווה להישאר עם הבעל. בשביל זה ניתנה המצווה, ניתן המצווה של גט בתורה, זו מצווה. מתי? שרואים ש... אין מה לעשות. גמרא סוטה בית א'. יש זיווג של האדם שזה מזל, גורל. היינו צריכים לעבור תיקון. היינו צריכים להביא איזה ילד לעולם. זה גורל, זה... השם רצה נגמר, לא תעשה נגד הקדוש ברוך הוא. ויש זיווג שני, שזה מעשיו של האדם. הוא נהנה מהזיווג שלו, הוא נהנה מהאישה שלו. הוא והיא, הוא מרגיש זה אחת. בשרה כבשרו. כאבה ככאבו. כואב לו, הוא מרגיש את הכאב. אני מכיר גבר, אשתו בוכה בבית, הוא לא איתה. הוא רחוק 200 קילומטר. הוא בא להתחיל עכשיו איזשהו עבודה של 6 שעות, נתק את הטלפון. הוא לא יכול לסגור טלפון. הוא אחרי שעה, שהוא התחיל, הוא יוצא מהעבודה, התקשר אליה, הוא יודע שמשהו קרה איתה, משהו עובר אליה, משהו לא בסדר.
הוא מרגיש אותה. זה, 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 זה שורש נשמה אחד. שאתה רואה זוגות, יש זוג, אתה יכול להתחתן עם אישה שהיא גם המזל שלך, גם הגורל שלך, גם המעשים שלך, כן? אבל לא לכולם מתמזל המזל. באות אל הילדות בוכות, בוכות, בוכות. בוכות, מה הן עוברות? מה הן עוברות? מה אני שומע מבנות ישראל? אני מרחם עליהן. מה היא אומרת? היא אומרת רק אם הקדוש ברוך הוא ישלח לי גבר אחד שיראה לי טוב, אני אעשה אותו מלך. ובאמת יכול להיות שהגבר הזה יעשה אותה מלך. מה יגרום לה להישאר המלכה שלו? שהיא תשמור על העיניים שלה בשבילו. כל מה שרואים היום בחוץ, ששומעים על כל הזוועות, על כל המראות, על כל הדברים, כל השיגונות, דו לכם עיניים. עיניים שומר לך על החיים. פעם, איך היו אומרים, אתה העיניים שלי, אני אתן לך את העיניים שלי. למה אתה העיניים שלי כפר עליך? למה אני אומר לך אתה העיניים שלי? שגבר אומר לאישה או אישה אומרת הגבר, אתה זה העיניים שלי? אתה יודע מה הכוונה, אתה העיניים שלי? אתה היחיד בעיניים שלי. זוג כזה מצליח לנצח. אישה שאומרת לבעלה, אני אתן לך את העיניים שלי, זה מראה על אהבה, אם היא מתכוונת, זה אהבה מטורפת. למה? העיניים זה הדבר הכי יקר בעולם. תדעו לכם, לפעמים מה שאוכלים זה לא אנחנו אוכלים, זה העיניים אוכלות. אדם לא רעב, בא לשולחן, רואה אוכל, הוא אוכל. למה הוא אוכל? הוא לא רעב. העיניים גורמות לו להיות רעב. אדם רעב הולך לקניות, כל מה הוא רואה הוא שם בסל. שם. רעב. קניות של 1,200 שקל. תביא אותו סווה על הקניות, 220. תביא אדם סווה לסופרמרקט, 250 שקל. קונה רק מה צריך, אבל רעב, בא לו לאכול הכל, 1,250. רעב, עיניים. אם היינו לוקחים את השיעור הזה, מרים אותו לילדים שלנו. אם היינו לוקחים את השיעור הזה, שמים את הילד, תראה את השיעור הזה, של רונן שאולוב, תראה את השיעור, זה לא רונן. זה התורה, הגמרא, נביאים, כתובים, ראשונים, אחרונים. זה צריך ללמד את הילדים. מי מלמד על שבירת העיניים? מי מלמד על נאמנות בעיניים? לפעמים אתה רואה אנשים, טוב, אני לא מדבר, לא מסתדרים. אבל אני רואה אנשים שמסתדרים, כיף להם ביחד בחיים. מה יגרום לביחד הזה, לטוב הזה להיגמר? עיניים. עיניים. כמה אנשים אני מכיר לא מסופקים. מה עשית בשבילי, מה נתת לי, תראה את בעלה של, ותראה את בעלה של. מה היא אומרת לו? תראה, נכון? למה תראה? כי היא ראתה מה שהיא רוצה שעכשיו הוא יראה להראות לה. אם היא הייתה עיוורת, היא לא הייתה משווה. גם גבר. בא לאשתו, מה אומר לה? תראי את אשתו של פלוני. תראי את אשתו של פלוני. תראי את זה, תראי אותו, תראי. למה? כי הוא ראה. אם הוא היה מסתפק במה שיש לו ולא פותח לראות בשדות זרים, הוא לא היה צריך להגיד לה, תראי. ומה שגרם לו לקנות באחרים, זה העיניים שלו. שהלוואי והיו עיוורים. כמה צריך לשמור על העיניים האלה? 30 מקרים מתוך מאות שהתוודו בחקירות אצל השוטרים, התוודו אותם ילדים שמה שפרצנו, הרבצנו, הרחנו, הזרקנו, אישנו, שאפנו, פרצנו, גנבנו, זה היה כי ראינו סדרה שנקראת בני אור. שמעתם מה הוא עשה? כל מה שאמרתי לכם שהוא עשה זה פועל. מה גרם לפועל להיות מבצע? ראינו. תוכנית שנקראת בני אור. היום אמרה לי אותה גברת, אמרה לי, אבל יש שם בתוכנית דברים ש... אמרתי לה, כן, אם אני בן 40, 50, ומבין להוציא מה עברו אותם ילדים בשכונות עוני. כמה מסכנים הם היו, אז אני מבין. אני מבין אחרי שאני כבר בוגר ולא נער. זקן ולא ילד. מבוגר. להבין ש...
כמה לרחם על אותם ילדים. אבל ילדים שרואים את זה, הם לומדים להיות כזה. הם רוצים להיות כזה. כי גם בעיניים, לעיניים יש גיל. ילד שהוא קטן הוא עדיין לא רואה. עם החודשים, חצי שנה מתחיל לראות. ואז התשטוש עובר לחדות, ואז החדות מתחדדת עד שמגיע גיל ששוב היא מתשטשת, ואז בגיל מבוגר הוא רואה מתושטש. אתה חושב שבורא עולם עשה את זה סתם? כי לכל גיל יש מה לראות, ואם לראות, ואם לא לראות. והבעיה שהיום לילדים מרים ומתירים לראות הכל. אני בגיל 16 לא הורשיתי לראות מה שהוא רואה בגיל 6. אני בגיל 30 לא הרשיתי לעצמי לראות מה שהם רואים בגיל 8. אני היום בן 39, אתמול בן 39 הייתי. תודה רבה. תודה רבה, השם ברך אותך. אמן, אמן, אפשר עוד טיפה? מתן, טוב, מתן. השם ברך אותך. אמן ואמן, וכן לאמור. אמן ואמן. תודה רבה רבה. תמשיכו, תמשיכו, אמאלה, תמשיכו. אמא, תמשיכי צדיקה, השם ישמור אותך. תודה רבה, תודה רבה. השם יברך אתכם. שבעזרת השם, השמחה ששימחתם אותי בברכות האלה, תבורכו אתם באותם ברכות כפל כפליים, אמן ואמן. אמן ואמן. אתה מבין מה היום הילדים, אתה שואל אותי היום איך הילדים נראים, תראה לבד איך הם נראים. עכשיו, שתראה איך הילדים שלנו היום נראים, אתה יודע למה אתה אומר נראים? הרי איך אתה שואל? איך היא נראית? איך הוא נראה לך? נכון ששואלים ל... איך הוא נראה לך? איך היא נראית לך? עכשיו בא לי בחורה, אומרת לי, תלמידה כמה שאני אומרת, הביא איזה בחור, אומרת לי, הרב, איך הוא נראה? מה איך הוא נראה? איפה אני יודע איך הוא נראה? אני יודע איך הוא נראה, הוא נראה. לא, הרב, מה אתה רואה עליו? איזה רואה עליו? מה, אתם הייתם צלחרת בנתיבות שם? מה רואה עליו? הכל העניין של איך אתה רואה, מה אתה רואה. למה הכל בראייה? כי ראייה היא זו שקובעת. הראייה הזו שגורמת לנו למצוא חן, לאהוב. אני לא אומר שאסור לראות. רק צריך לראות דברים נכונים, נקיים, תיאוריים. אני לא אומר שלא צריך לראות, אבל השאלה מה רואים? אתם יודעים, קהל קדוש, אקו. אני חונכתי בבית קפקזי, עם הרבה ערכים, מוסר, עם הרבה דרך ארץ. אמנם לא הייתה שם תורה. היה, אתה יודע, אמונה תמימה ככה, מזוזות ו... בר מצווה, תפילין פעם בחיים, טובלים רק ביום לפני החתונה, בית קפקזי של היום, מודרני. כל מצווה יש לה את היום שלה. זהו. לא, חס שלום, תפילין כל יום אסור, חס שלום. מקווה כל חודש אתם משוגעים, ורק כשהולכים לכותל אז הולכים צנועים, אבל ביום יום צנועים זה טרליבנט, קפקזי, קפקזונים, כן. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לכם מהקפקזים האלה, מאבא שלי, כפרה עליו ואימא שלי, למדתי דבר אחד נכון. תמיד אמרו לי, רונן, זה לא משנה מתי אדם מתחתן. זה משנה עם מי הוא מתחתן. זה לא משנה לאיזה טיול, באיזה מדינה נסעת. זה משנה עם מי נסעת. זה גם לא משנה באיזה שולחן מה אכלת. זה משנה מי אכל איתך. כמו שזה לא משנה מה עם מי אתה רואה, אלא משנה מה ראית. כי מוזיקה כולם שומעים, השאלה מה שמעת. לראות דברים כולנו רואים, השאלה מה ראית. כי לאן שנסעת, עם מי שנסעת, מה ששמעת, מה שראית, זה ישפיע עליך עד היום של המוות שלך. אומר הזוהר הקדוש, אומר ודע לך בני, ככה מביאים מפרשים על הזוהר. אומר רבי נחמן על הזוהר, הרי ליקוטי מוהר"ן זה ליקוטים של כל הקדושים. אומר הליקוטי מוהר"ן, ככה מביא אותו גם המוהר"ש ראיתי, דע לך בני אומר, שכל שמחת חייו של האדם זה בעקבות מראות עיניו. שאם עינה את עיניו, שמח בחייו. כי כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אם תענה את העיניים לא לראות דברים אסורים,
אתה תהנה מהדברים שיש לך בחיים. אתה תרבה אהבה עם אשתך. אתה תפרוץ איתה למקומות מתוקים ומחוזות יפים. כי יש דבר אחד שעדיף לענות אותו, לא פחות מאת הפה. זה את הזוג עיניים שאנחנו כולנו ממנו מושפעים. אתה רואה חבר עם רולקס. שמעת מה אמרתי לך? באוטומטית, אתה רואה. למה אתה רוצה רולקס? כי אתה רואה חבר עם רולקס. באוטומטית שאתה אומר לי, אתה רואה איזה אוטו הביא? שמת לב למה אתה מדבר עליו? כי אתה רואה, ראית איזה אוטו הביא. אם אולי מביא אותו ולא היית רואה, או שהיה מביא אותו ולא ראית, אתה לא היית מדבר עליו. אתה רואה, הכל זה ראייה. הכל זה ראייה. כל החיים האלה זה ראייה. וכך אומר הזוהר, יותר שמירת עיניים לאדם, כך יותר קדושה שבאדם. ככל שאדם יותר שמור בעיניים, כך הוא יותר קדוש. הרב מרדכי אליהו היה קודש קודשים. אין, הרב מרדכי אליהו זה... אני לא יכול לתאר לכם במילים, כי אני בעצמי לא מבין את ההשגות של כמה היה הרב מרדכי אליהו קדוש. הרב מרדכי אליהו החזיק את השעון של קץ הימים מתי יבוא משיח, אומרים שהוא ידע מתי יבוא משיח. והוא לא יכל להגיד, כי כל המחשב קיצים ועושה לך פיצוצים, ורומס שהוא משיח, אז הוא מסריח והוא לא משיח. אבל להבדיל מהאחרים, הרב מרדכי אליהו שהיה קדוש מאלה הטמאים שרומזים שהם משיח, והם גרים במרכז הארץ. הרב מרדכי אליהו היה משיח, באמת ניצוץ משיח. היה באמת ניצוץ משיח. ותבינו, הרב מרדכי אליהו היה קודש קודשים. ויום אחד הוא והרב הקדוש, הרב אבו חצר הקדוש, הבבא סאלי הקודש קודשים, נפגש עם הרב מרדכי אליהו. והרב מרדכי אליהו אומר לו, רבנו, האיש הזה, אני מכיר אותו, זה לא היה לו סיכוי לקום מהכיסא. איך הקמת אותו מהכיסא ועכשיו במקום לשבת עם גלגלים הוא הולך לבד בחיים? אמר לו, כי אני שמור בעיניים וקדוש. הוא אומר, ומי ששמור בעיניים וקדוש, הרי מי ששומר על העיניים שלו זה מעל הטבע. כי הטבע אוהב שמסתכלים עליו. ומהטבע אנחנו מסתכלים על כל מה שזז. ומהטבע אנחנו אוהבים להסתכל ולהתבונן, כי אנחנו סקרנים. ומי שהופך את הטבע ושומר על העיניים שרואים, והופך אותם לעיוורים בחיים, אותו אחד יכול להחיות מתים. ככה אמר לו בבא סאלי, לרב מרדכי אליהו. האיבר האחרון שאדם נפטר, האיבר האחרון שנסגר זה עיניים. כי כל האיברים דום דוממים, מפסיקים לזרום שאדם כבר לא בחיים, רק יש איבר אחד שנשאר להיסגר, ולא רק שהוא נסגר אחרון, הוא רגע אחרי גם נפתח להגיד לך שהמיטה באה בעקבות שנפתחו העיניים. וככה כותב ספר מחזה עיניים. והוא כותב, איני עוללה לנפשי יותר מכל בנות עירי. הוא אומר, ודע לך, אין איבר שמזיק יותר לאדם מהעיניים שיש לו. מה שיזיק לכל הגוף הזה, זה העיניים שלו. יש לי שאלה אליכם, אקו, אהובים שלי. מה הולך לאן? הרגליים, הידיים... או העיניים? העיניים. איך העיניים? מה לוקח? עכשיו ראיתי משהו, אני רוצה לראות אותו. מה לוקח אותי לראות אותו? איך העיניים? הרגליים. אה? כפרה עליך. אם לא היית רואה, הרגליים לא לוקחים אותך לשם. מפה אתה לומד שלאן שולחות הרגליים, זזות הידיים, כל האיברים נמשכים רק בעקבות העיניים. אתה נראה לך שהרגליים הולכות. אומר ספר מחזה העיניים, נכון, הרגליים הולכות, אבל מי לקח אותם לשם, העיניים? לכן ההולך לדבר עבירה, אינו הוא הולך, אלא עיניו מוליכות אותו, אומר ספר מחזה העיניים. לכן אומר הארי הקדוש, חכם עיניו בראשו,
מה זה חכם עיניו בראשו? ראש זה הכי למעלה? ראש זה הדבר הכי עליון? שאתה אומר לך, הייתי בראש ההר. יש הר, יש ראש ההר, נכון? מה זה ראש ההר? זה המקום הכי גבוה בהר. אז מה זה חכם עיניו בראשו? שחכם מבין שהסולם במקום הכי גבוה בעולם זה שמירת העיניים. היום אבא נותן לבן שלו אייפון, גמר אותו. היום אבא נותן לבן שלו מכשיר גלקסי, פתוח, בלי סינון, בלי מגן, בלי כשרות, בלי אחריות, בלי סינון, גמר את הילד. הילד הזה 2, 3, 4, 5 כפתורים בשבע שניות. הוא נכנס למחוזות הכי איומים והכי מפחידים והכי מסיתים והכי, הכי, הכי מכוערים. בשבע שניות. 5 קפיצות. גם לא צריך ללחוץ הרבה. כי צריך הפרסומת, אתה רק עושה אשר, כנס אתה בפנים. אני אומר היום זה יותר... היום זה יותר מתמיד, ממשלת השמד הזאת, רק תעשה טוב לעם היהודי. היא תגרום לנו להתחזק יותר בתורה. אתם מבינים? זאתי האחיינית של היטלר, איך קוראים לה? לא משנה שם, ההוא שיתף פעולה עם היטלר שם, זה היה סבא שלה נראה לי, לא משנה. לא, יש יותר גרוע מנה, זאתי ש... כן, כן, שם רשעים מרכב, היא מחשימה עוד היום. כן, אמן ואמן. כן, אמן, אמן. כן, הם לא מתביישים. הם עכשיו הציעו חוק. שבאוטובוסים הציבוריים דגל ישראל יהיה אסור לשים בו. אתה מבין? אמריקה מתאדרת בדגל שלה, דגל המדינה. רוסיה מתאדרת בדגל שלה. כל עם יש לו דגל משלו. מדינת ישראל הוקמה כדי להשמיד את תורת ישראל. אבל גם בדגל ישראל, הרי דגל ישראל הוא מורכב משתי פתילי תחלת. הרי הפסים של התחלת זה כנגד הפתילים של התלית. והמגן דוד זה סימן של העם היהודי, מגן דוד. כל אותיות האלף בית כתובים במגן דוד. כל אות בתוך המגן דוד. זה לא סתם שתי משולשים זה בתוך זה, חוט המשולש לא ינתק, ולא סתם שתי משולשים, ולא ניכנס לסודות המגן דוד. כמה... לא ניכנס כרגע. ולמרות שזה דגל המדינה, בגלל שיש בו סממנים יהודים, או תזכור לעם ישראל הקדוש, אז הממשלת שמד הזאת, העלו חוק שהוא יוגש אתמול, היום, מחר לכנסת, שבמקומות ציבוריים, כמו אוטובוס ציבורי, לא יורשה לשים את דגל ישראל. אתה הבנת? דגל פלסטין, איוה עליק. דגל סוריה וחיזבאללה, אינשאללה, השם ייקח את נסראללה. אמן. מותר. דגל של כל מדינה, כן. דגל של המדינה שלך, לא. אני אומר לך, ביי לשים דגל על האוטו. למה? כי כאשר יענו אותו, כן נרבה וכן נפרוץ. הם באים לענות אותנו. אנחנו נפרוץ ונרבה ונהיה טובים יותר. עוד יש כנס 2,500 שקל למי שישים דגל, יפה, בלי כסף. מחר, יש את הבח שמול עד. אתה מבין? בצבא ההגנה לישראל שאני מת על החיילים שלנו, אוהב אותם אהבה גדולה. דגל של מצד הגאווה, כן? דגל חב"ד אוסרים. דגל צהוב עם כתר, אסור. אבל דגל של צבעי הקשת המקולל, מותר. למה? זה מה שהם רוצים שנראה. למה הם מראים לנו את הדגלים ברחובות? כדי שילד הקטן שלך ישאל, אבא, מה זה הדגל הזה? למה הוא טבעוני? מה תענה לו? למה הם רוצים שתראה את הדגלים בכל מקום? כי הם רוצים שיכנס לך לתת מודע ולמודע, שאבא ואבא שווה משפחה. למה? הם יודעים שכוח הראייה זה הכוח הגדול ביותר בבריאה. אם לא ניקח את השיעור הזה לכל החיים, אנחנו מפסידים פה בגדול. אני באתי לפה אחרי שהכנתי את השיעור הזה בדמעות. בדמעות אמרתי, אני מכין לכם שיעור פה אקו, אני בא לפה
כדי שניקח מהשיעור הזה, אפילו שהוא, אני לשנייה לא פסקתי מהשיעור הזה. לפעמים אני אומר, אני מרבית שיעור של 40 דקות, מה שאולי יכולתי באדישות, בשעה וחצי לעשות. אבל אני רוצה שתתמלו בחומר, שתיקחו הביתה את החומר הזה, זה החומר, זה גרס רפואי השיעור הזה. זה החומר הכי טוב בעולם. כי זה חומר שאם נשאף אותו, נכניס אותו, נריח אותו, נזריק אותו לדם, זה החומר הכי טוב בעולם. כי העיניים, זו המתנה הגדולה ביותר, או הצרה הכי גדולה של האדם ביותר. הכל תלוי בעיניים. שלא תדעו כפרה עליכם, אקו. שלא תדעו, אני אוהב אתכם. שלא תדעו מה זה לראות אישה גוססת מהמחלה הארורה. אתם יודעים איפה רואים את המחלה הזאת שהיא גוססת הכי הרבה? צהוב שבעיניים. אדם חולה, אתם יודעים איפה רואים שהוא חולה? בעיניים. אדם יש לו חום, אתם יודעים איפה רואים את החום שלו? בעיניים. אדם עצוב, אתם יודעים איפה רואים שהוא עצוב? בעיניים. אדם שעכשיו בכה, אתם יודעים איפה רואים שהוא בכה? בעיניים. ואומרת הגמרא, למה בוכיה אותה בתולה? למה בכתה אותה אישה? אומרת הגמרא, אם בכתה בעיני הסימן שחטאה באיבריה. באיזה איבר? חטאה בעיניים שלה. חטאה בעיניים, נגררה, נמשכה, הלכה, נגעה, עשתה, לא חשבה. העיניים גררו אותה לדבר עבירה. ויום אחד אותה ילדה בוכה. אומרת הגמרא, אתה יודע למה היא בוכה? היא בוכה בגלל שהיא ראתה. לכן הבכי, איזה טעם יש לו? מתוק, מר או מלוח? למה הוא מלוח? איך מתארים את הבשר? איך מתארים בשר? עם מלח. אישה שבוכה היא מתארת את העבירות שעשה הגוף שלה. מפה אתה למד שהבכי יש לו גם סימן טוב. הייתי פעם אצל איזה חבר טוב, גר באזור השרון, בחור פסיכולוג. איש בן 50, נהיינו חברים טובים. הוא אמר לי, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. מדברים על הכל אנחנו, כמו שאני מדבר עם כולם, אני אוהב את ה... גם שאדם רחוק בני, אני אוהב לשמוע את הדעות. הוא אומר לי, כבוד הרב, אתה יודע, אני יכול להוכיח את מה שאתה מלמד. הוא אומר, יושבים פה אנשים רגע לפני התקף לב, דום לב. הם צריכים כל היום גמורים. הוא אומר, דע לך שהם נפתחים פה ומדברים, הם עוד לא מתרפים. אומר, אתה יודע מתי הם מתרפים? שהם מתחילים להיות בוכים. הוא מתחיל לבכות. הוא בוכה, הבכי משחרר אותו. הבכי מקל עליו. אמרתי לו, ובתורה כתוב, ככה כתוב בשיחות, בהשתפכות הנפש, ככה כותבים רבותינו, אומרים שהבכי שאדם בוכה מקל על הכאב שלו. ואם בוכה לקדוש ברוך הוא, יש גם מי שמרפא אותו. כי התבודדות זה חלק מהתקדשות של השם. קחו את השיעור הזה לחיים. תראו, אנחנו, מה אנחנו פה? כמה אנחנו פה? 35, 40, 40 דקות שיעור. 40 דקות שיעור. מדברים על נושא אחד שיעור. אני לא יודע אם יש יקר ממנו בורי. יש נושא, כל הנושאים יקרים. איזה נושא יקר זה? כך אומרים רבותינו, בדור שבא בו משיח, דור שלם ייגמר מול עיניהם של ההורים. הדור הזה ייגמר מול העיניים של ההורים. היום אתה רואה הורים בוכים על מה שהילדים שלהם עוברים. היום אתה רואה הורים בוכים על מה שהילדים שלהם רואים. היום אתה רואה הורים שבוכים על מה שהילדים שלהם חווים. אומרת הגמרא, דור שלם ייגמר מול עיניהם של ההורים, בשל שההורים לא שמרו על עיניהם של הילדים. לא היה אכפת לך שהבת שלך תראה. לא היה אכפת לך שהבת שלך תסתכל. לא היה אכפת לך שהבת שלך תלך, תצא, תראה, תחווה, תביט, תתבונן. לא היה אכפת לך. לא היה, אמרת, קחי טלפון, עזבי אותי בשקט, שחקי, תתכתבי, תעשי. לא היה אכפת לך מה היא רואה. אחר כך תבין למה היא בוכה, כי לא היה אכפת לך. כי בדור של ילדים שמורים בעיניהם, טוב להם בנפשם בחייהם. ילד שהיה שמור בעיניים, יש לו נפש בריאה, טוב לו בחיים. למה? הוא לא ראה את כל היחס שיש בעולם. הוא לא ראה לכלוך, טוב לו. אבל ילד שצופה בלכלוך, חי את הלכלוך, רואה לכלוך, שומע, קורא פוסטים, מאמרים, דעות, רואה דברים אסורים, רואה קליפים. הוא נהיה משוגע בחיים. ויום אחד יגיע שהוא יפקע בחיים.
וזה כי לא היה מי ששמור לה על העיניים, או שהוא מסכן בעצמו. לא שמר על הדבר הכי יקר בחיים, שזה העיניים. תראה היום, היוטיוב מלא בחומר מתונף. סתם, אתה רואה איזה מישהי עושה איזה סרטון, וכולם רוצים לעשות כמוה. איזה מישהו עשה איזה סרטון מפגר, כולם רוצים לעשות אותו. איך אמר לי עדי לאון? רבנו שתדע, אמר לי, רבנו, אני אוהב אותך. אתה צודק במה שאתה אומר, על כל מה שאתה אומר אני איתך, למרות שאני הקלידן של דייל גולן, ואני אוהב את טייל, ואני אוהב אותך, לא פחות, עדי לאון, זה מצולם. ועדי לאון ואני, אני אוהב אותו אהבה אמיתית. הוא אומר לי, די לך מה שאתה אומר זה נכון, אם הקליפ של פלוני לא יהיה יותר מכוער משל פלוני, והקליפ של אלמוני לא יהיה מכוער מהקליפ של פלוני שעשה מכוער מפלוני, לא יראו אותו כל הפלונים בארץ. הוא אומר, למה? כי כשאתה רואה משהו מכוער, אתה אומר, וואו, איזה רמה הגענו של חיור. וזה משגע את כולם, וזה מטריף את כולם, וזה מושך את כולם. עכשיו, כדי שמישהו אחר יבוא, יעשה קליפ שיגיע ליותר צפיות, מה הוא צריך להיות? מכוער מקודמו. לשם הגענו. הלוואי שנבין את השיעור הזה. אתם רוצים חיים טובים? שמרו על העיניים. רוצים זוגיות טובה? שמרו על העיניים. רוצים הסתפקות? שמרו על העיניים. רוצים ילדים טובים? שמרו להם על העיניים. רוצים משפחה טובה? שמרו על העיניים של כולם. למה? עיניים רואות לב חומד, ואם הלב מתחיל לחמוד והוא מתחיל לרצות, דע לך שהילד הזה נגמר. בזכות מה? עיניים. עיניים. זה נוסחאות פשוטות, זה משוואות פשוטות, זה מתמטיקה פשוטה. זה 2 פלוס 2 פלוס 2 פלוס 2 זה 8. אין פה תשובה אחרת. מקווה שהתחזקנו, אקו. חבר'ה שהתחזקנו. אני תמיד אומר לחבר'ה שמזמינים אותי, אתם מצילים את העם הזה. אתם מצילים את החבר'ה הצעירים, אפילו המבוגרים שכאן. המבוגרים יגידו, וואלה, הוא צודק, או שיגיד, על מה הוא מדבר, אני לא ראיתי את מה שהוא מדבר. אבל מה שהצעירים פה רואים, אנחנו לא חלמנו לראות בחיים. אנחנו שמרנו על העיניים, אין לנו כבוד, היינו מסתירים, את זה מעבירים. אלה לא רק שלא מעבירים, אלה מתבייתים בדברים הכי מכוערים. וככה אנחנו נראים. דעו לכם, 40, 40 וכמה דקות האלה, שאני מעריך שאנחנו כאן, שלושת רבע שעה הזו, זה יקרים מאבנים ומפז ומרגליות ויהלומים. שאם אחד יצא מכאן וישמור על העיניים, אחד יענה את העיניים, יגיד, אני לא מסתכל, איזה שמחה בשמיים. שמחת הקדוש ברוך הוא כשמחת תנה, אשר קיים מצווה. בדור האחרון יהיה, או תהיה אותה שמחה, על דור הזה שכל כך נפל לתומה, ופעם אחת שמר את עיניו מרעות שווא. זה השמחה של הקדוש ברוך הוא. השם אוהב אותנו. השם אומר, נתתי לכם את התורה שלי, לא בשבילי, בשבילכם. שתהיה לכם לאורה ושמחה וססון ועיקר. זה תורה יש לנו, בזים לה. למה? רוצים שנשתגע. שנקרא לכל דבר בשם נקבה. כן. מרביצים לו. גבר שמרים ידיים על אשתו, לא רק שהוא לא גבר, הוא סמרטוט. ואם חס ושלום הוא בן תורה, הוא בן עוולה. ואם הוא חושב שיהודי, הוא מחבל. אני מברך אותך שיהיה לך גבר שיחבק אותך, שירים אותך, שיעשה אותך מלכה, כי לשם כך נולדת. ואם הוא לא כזה גבר, סמרטוט רצפה. גבר שנוגע באישה זה לא גבר. גבר שמשפיל אישה זה לא גבר. גבר שהורס אישה זה לא גבר. אולי בחוץ הוא גבר, אבל הוא סמרטוט. ואני מאמין שסמרטוטים ראית לא מעט. שם יברך אתכם. תודה מותק. אני שמח שראיתי אותך. שם יברך אתכם, אקו. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, כמו שהזמינו פה המשפחה, שאת כל השיעור הזה מקדישים לרפואת ליאור, חיים בן טלי, שיתרפא מהמחלה, ילד בן 3.5.
השם ירפא אותו רפואה וחיים. והשיעור הזה לילו נשמתה של חנינה בת אסתר וחנה בת רינה. ולהצלחת כל הקהל הקדוש ומזמיני ערב, יש עוד הקדשות שאתם רוצים להקדיש צדיקים? הבנתי שאתה בקדש אצל סבא שלכם זה. שם ברכת בקדש, איזה כיף, איזה... דע לך, כוח הסבא והמקום הזה, הוא הכוח שנתן לדרוש את הדרשה הזו. זה אף פעם לא אני, זה יתמע לפיתי אילתך. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה כמו כאן, בכל נושא שהוא יבחר, או אני בחרתי, כמו שנתתם לי את האפשרות היום, 052-977-1033, או 05-455-66-028. לקבלת עדכונים, איפה נהיה, מתי נהיה, כתובות, תקצירים, שהשיעור הזה בעזרת השם יצא, מי שרוצה לקבל ראשונים, ישלח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, ל-05-066-22-2-6-3. קהל קדוש, אוהב אתכם. מה השמות? מה השמות? תברך אותי. השם יברך אותו לכל הברכות שבתורה. זיכוי הרבים וקידוש השם שהיה כאן, יהיה לו לנחת ואושר מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.